אוקיי, בוא נדבר על גבול של סדרה אינסופית. בוא נגדיר את הסדרה שלנו, יש בה איברים xn, נגיד כש-n מתחיל מ-1 עד אינסוף, זאת אומרת שזו סדרה אינסופית, ואנחנו רוצים להגדיר את הלימיט, את הגבול של x, לימיט של xn אם תרצו, כש-n שואף לאינסוף. אנחנו רוצים לשאול איך מגדירים את הגבול של הפונקציה. אז אנחנו אומרים שהגבול שהסדרה שואפת לאיזשהו x, שואפת ל-x, זאת אומרת שפה כתוב לי x. זה קורה אם לכל אפסילון גדול מ-0, לכל ערך שתבחרו, יש איזשהו מקום בסדרה, קיים איזשהו n, נגיד שהוא עבר בטבעיים, אם תרצו אפשר לכתוב את זה גם ככה, קיימת לאיזושהי נקודה בסדרה n, ככה שלכל נגיד n0 גדול מ-n, מתקיים שהמרחק בין ערכי הסדרה לבין הערך שאני אומר שזה הגבול יהיה קטן מ-epsilon. אם ננסה להראות את זה באופן אינטואיטיבי, אז נגיד יש לי פה איזשהו ציר, נגיד יש לי פה איזושהי סדרה, באופן ברור היא שואפת ל-0. אז זה אומר שלכל ערך שאני רוצה, קטן ככל שאני ארצה, אני אוכל למצוא איזשהו איבר בסדרה, נגיד פה, שהחל ממנו המרחק בין הסדרה לגבול שלה קטן מהערך שאני מדבר עליו. הערך הזה קטן מאפסילון. לכל אפסילון שאני אקח, קח אפסילון אחר, קיים איזשהו איבר בסדרה שהחל ממנו המרחק לכל איבר אחר שאני אקח, החל ממנו לגבול, יהיה קטן מהאפסילון שקבעתי. אם זה קורה, אז אנחנו רואים שהסדרה שואפת לערך הזה, לערך שלכל ערך שאני אקח קיימת איזושהי נקודה בסדרה שהחל ממנה המרחק בין עברי הסדרה לערך הזה קטן מהאפסילון כלשהו שבחרתי. טוב, זה היה כמה מילים על גבול של סדרה אינסופית. אם יש תיקונים, בבקשה תתקנו אותי. תודה רבה לכם וזה הכל.